כדי להגיע לגיאורגיה עלינו לעלות על מטוס לכיוון טיביליסי, ותוך שעתיים וחצי ננחת בעיר, ולרוב בשעות הלילה. מראה האורות הנוצצים בלילה קצת מטעה, והשאלה המתבקשת היא, מה עושים כאן? את התשובה קיבלנו מנזי ומוריס, המדריכים, שבהמשך הטיול הובילו אותנו בנאמנות ובאדיקות, כדי להראות לנו נופים ומראות שהדהימו ביופיים. ובדיוק בעונה הנכונה. באזור הזה, בהמשך זה ארמניה, בהמשך זה אזרבייג'אן, בצפון זה רוסיה. הכנסייה הזו תחילתה היא מבנה עץ שנבנתה לכבודה, לזכרה של נינו הקדושה. הסיפור גם הנינו הקדושה שהיא מגיעה לפה ונסה לבנות כנסייה במקום הקדוש. המקום שם נחשב למקום הכי קדוש בגיאורגיה לנוצרים. כיוון שהעיר הזו היא בת אולי 3,000 שנה. ויש פה שרידים לפני 2,000 שנה, ואנחנו יודעים שיהודים בגיאורגיה יש לפחות עד 2,000 שנה. אני נזי, אני בת 30, אני גרה בטביליסי, אני עובדת 5 שנים בחברת מדרפט, אני מדריכת טיולים. אנחנו נמצאים פה ליד הבית שבו סטלין נולד וגדל. אנחנו מדברים פה על שכונת עוני שהכל כמובן נהרס עם הקדמה לפני המון שנים. זה שרד כבית מורשת כזו. ועוד בזמנו של סטלין הוקם כל המבנה ששומר על הבית הבודד שנשאר מתוך שכונת העוני. אנחנו מטיילים מארוחה לארוחה. וכלל לא מצטערים על כך. המטבח הגיאורגי טעים ומיוחד, והשוק שנראה כאן מספק את המצרכים והתבלינים למטבח הזה. קניתם טיול של כולל 3 ארוחות, אז באמת אתם צריכים לקבל 3 ארוחות, כולל את הקפה ותה. זה חצ'פורי. זה לעידוד הדיאטה והילודה. לזה קוראים חלקלי. עכשיו זה בסך הכל קרפה לגדול. צריך לדעת למצוץ. כן, היום זה יום השני של הטיול. יצאנו בבוקר ממתחם הקצינים באזור גורי. מתחם הקצינים שהיה למקום לנופש לקצינים הגיאורגים עד שנות ה-60, ולאחר מכן שהרוסים, יותר מאוחר הרוסים, עזבו את גיאורגיה, המקום ננטש. היום נראה כאילו שאנחנו כבר אחרי 4 ימי טיול, ויוצאים לדרך, עליזים ושמחים, עוברים למכונית חדשה, הקבוצה מתפצלת לשניים, אווירה טובה ונעימה. איך הייתה המכונית החדשה? המכונית החדשה נפלאה, עם זוג, עם טלוויזיה, שרים ושמחים, ופתאום בום, שתי מזוודות שלנו עפות למטה. מה קרה? מזוודות, המזוודות, תילה תישאר בלי תחתונים וחזייה. מה קרה בעצם? שאמרו לו שהדלת של הבגז נפתחה, הוא ירד לסגור את הדלת ולא הסתכל עם אף לא משהו מבפנים. אבל אנחנו אופטימיים. ליתר ביטחון נסענו לבית כנסת בכפר ליד זוג דידי והתפללנו להחזרת האבדות. בינתיים גילינו דברים מעניינים במקום. יש שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, ממזרח שמש עד מבואו מעולם, מעולל שם אדוני. אלו תפילין, זה חלק מספר תורה שנקרא, אלה ספרים עתיקים בני 60 עד 80 שנה. ו-90, 1,500 היהודים האחרונים עזבו פה את האזור. וזה מאז מונח כאן 21 שנה בלי שאף אחד נוגע בו. משם המשכנו עוד 3 שעות בדרך הררית לכיוון היעד הסופי מסטאיה, עם נופים מדהימים, עם נהר שזורם, עם כמויות מים, והגענו למלון שנקרא וילה מסטאיה, שאפילו בו יש שירותים בכל חדר, מים זורמים, ולמיכה ורותי אפילו בחדר היו 5 מיטות, יכול להיות שהם מחצפים לאזורכים שיגיעו בלילה. בשביל הגיאורגים זה נורא חשוב שהאורחים יהיו מבסוטים.
אורחים זה מתנה מהאלוהים. סוונטי זה ארץ חבל של גיאורגיה שנמצאת בצפון. התנאים שם, רמת החיים שם הם נורא נורא קשה. האנשים הסוונים נחשבים עם ראש הכי קשה שיש בגיאורגיה. חיים עם החקלאות שלהם, יש להם הרבה פרות וכבשים, יש להם הרבה בשר. נעבור מכאן לאושגולי בכל מיני כפרים קטנים, לא הרבה, האזור הזה ממש לא מאוכלס באופן רציני. אנחנו נראה הרבה פסגות, נטפס עם הג'יפים, היתרון בג'יפים האלה שנוכל לעשות דברים מה שלא יכולנו לעשות עם האוטובוס, כמו איזה מבצר יפה, כמו שזה כל מיני מקומות גבוהים לתצפית על הפסגות הגבוהות. נראה היום הרבה טבע, הרבה מים, הרבה שלג, וזה היתרון של היום הזה. אנחנו קבוצת גמלאים מגובשת מהצפון, שמלבד לאכול היא יודעת לעשות דברים, למשל מעבר מכשולים ועידוד למפגרים. עכשיו יש איזה אגדה שמספרת שהמלכה תמר הבינה שהאזור הזה הוא אזור בעייתי להגן עליו, שפה יש התקפה של שבט אחר, עם אחר, שהיא לא יכלה לספק מיידית את ההגנה, לכן היא ביקשה מהם לבנות את המגדלים האלה כדי שהם יוכלו להתגונן בעצמם עד יעבור זעם. בגיאורגיה, בחצר של הכנסיות וגם מסביב של הכנסיות, זה אזור נורא קדוש בשביל הגיאורגים, והם חושבים שבגלל זה שבמיוחד אישה שמיישנת סיגריה, קודם כל זה בושה בגיאורגיה, ובמיוחד שהיא מיישנת את הסיגריה בחצר של הכנסייה, אנשים הספנים הרבה יותר דתיים מאשר אנשים בעיר. האמת שאין בגיאורגיה חילוני. עוזבים את החבל הארץ הזה היפה הזה שנקרא סוונטי אלית, עוזבים את הקפקז הגבוה ונוסעים בחזרה את הדרך שנסענו בה עד זוגדידי, קודם לסכר, ומחר יש לנו נסיעה המשך ארוכה בדרך שכבר עשינו אותה, הגיע לצומת של חשורי. החלק התחתון משמש אותנו למזוודות, כן. אבל החלק העיקרי זה החלק העליון. שם אנחנו שומרים את כלי האוכל. שם הכי חשוב. ואת הציוד ולפיקניקים. פיקניקים לשטח. יש לו כמעט כל מה שנדרש. מה שעשינו עכשיו זה בא מפה? הכל בא מכאן והכל יחזור להם. יש לנו מדריכה מקומית חמודה, קוראים לה נאג'יה. אני קורא לה עדינה. כן, והחמודה הזאת יודעת לדאוג לכל הפינות הקטנות. נזי? כן. מה אוכלים היום? מה זה המנה הזו? מנה הזו זה מנה מיוחד שקוראים לו חרצ'ו, זה בשר בקר עם איגוזי המלך, הולך טוב עם רומי, שרומי זה קמח תירס ואורז, וסולגוני, סולגוני זה סוג של הגבינה, לוקחים ככה ביד, יש שם את הרוטב, ובקיצור כמו שאתם אוכלים פיתה וחומוס,
זה בדיוק אותו דבר. מה זה? זה מחל הזה, מחל הזה קוראים לו חצ'פורי. בגיאורגיה, בכל אזור, יש את החצ'פורי שלו. זה לחם תירס, הולך טוב עם גבינה. זה שועית, שועית עם איגוזי המלך. כן, זה. חצילים עם איגוזי המלך. זה קוראים לו אג'יקה, אג'יקה מסמגרלו, שזה מאוד מאוד חריף, אבל מאוד מאוד טעים. על מה שמים? על השיפודים שתכף מגיע.